נורית בת יער הייתה במשך 26 שנים כתבת האופנה של ידיעות אחרונות, ולפני כן הייתה נציגת העיתון מעריב לענייני אופנה בארצות הברית. בימים אלה יצא לאור ספרה שיכרון עיצובים, אמנות האופנה בישראל. הנה הספר, מיד אנחנו נראה אותו, ונגיד לך שלום נורית. שלום רב. תשמעי, איזה ספר. יותר מ-400 עמודים. כן. נורא יפה. מה יש טוב, פה? טוב, מכסה 60 שנות אופנה. כן. מימי הכובע הטמבל וכובע גרב, הרקמה התימנית והחולצה הרוסית ועד ימינו. את מתחילה את הספר במבוא שעוסק באידיאולוגיה נגד האופנה. באיזה מובן האידיאולוגיה של מיישבי המדינה הצעירה שבדרך, 1948, מתנגדים לאופנה? תראי, בתקופה היא הייתה אידיאולוגיה של בן גוריון, של הצניע לכת, של חקי, של כחול. מעייניו של היחיד היו נתונים למשימות הקיבוציות של הקמת יישובים ופיתוח הארץ, וכל הנושא של סגנון אישי ושל התלבשות הוא ממש הודח ונחשב לפופה. בתנועות הנוער, אם היית מגיעה אפילו בסנדלים שלא היו סנדלים תנכיים אלא סנדלים שחורים מלק, אז היו מסתכלים על זה בצורה מאוד שלילית. פולה בן גוריון לא אהבה להתלבש? פולה הייתה, היא אמרה שזה ממש לא לעניין שכאשתו של מנהיג הפועלים היא תתלבש. היא הייתה מגיעה לסטודיו של לולה בר, מסתכלת איך אחרות מתלבשות שם, אבל היא עצמה אמרה שזה לא לעניין. ואת מצטטת בספר את רננה, הבת של ראש הממשלה, שמספרת בראיון שנים רבות אחר כך, ראיון למוסף שבעה ימים ב-2004, שהיא בעצם הייתה הולכת בבגדים מתולים. אמא שלה הייתה מתקנת לשוב ושוב את אותם בגדים. כן, זה היה סגנון באותם ימים. גם ילדים נהגו ללכת עם נעליים שכאשר הם היו קטנות עליהם, היו חותכים את החלק הקדמי. כדי שהם יוכלו להמשיך לנעול אותם שנה נוספת. הייתה תקופה של צנע, של מחסור. או עכשיו אני רואה שאנחנו רואים את הברדס התימני של אופרה חזה. יש לי פרק שמוקדש לנושא המטבעות, ומתחכה אחר שורשי אותו נושא. וזה? וכאן הצדפים מתחברים, מתכתבים גם עם לידתה של תל אביב, שהתחילה עם הגרלת הצדפים. זה אופנה. זו יצ... סליחה? זה אופנה? הדבר הזה זה אופנה? זה משהו מאוד יצירתי. תראי, באופנה מאוד אוהבים גם תחפושות ועושים כל מיני נשפים מיוחדים. זו הייתה יצירה של ירון מינקובסקי, כשהוא עוד היה סטודנט, שאני מאוד התלהבתי ממנה ותיעדתי אותה. את מדברת המון בספר, הנה תמי בנמי. נכון. הספר הזה היה חסר בלעדיה, נכון? בהחלט. היא בהחלט הייתה דוגמנית מרכזית בתרבות הישראלית. את מדברת? מה היא הייתה? היא הייתה דוגמנית משכמה ומעלה וגם מאוד יצירתית עם סגנון אישי. פה אנחנו רואים דגם של ראש אינדיאני, דגמים עם הדפס של מירו. זה זכה לפופולריות רבה בשבוע אופנה. אני זוכרת שהרוד הזמינו הזמנה חוזרת של הדגם הזה. זה מעשה הטלאים, זה עיצוב של דני ברשי, שאני בעצם רואה בנושא של מעשה הטלאים סוג של ייצוג לישראליות שלנו, שמחוברת מאנשים שהתקבצו מכל קצוות תבל. זה עיצוב של גדעון אוברזון, שהגב של השמלה עשוי כולו עבודת פיליגרן. שזה מה? מה זה פיליגרן? סליחה? מה זה פיליגרן? זה צורת צורפות תימנית. ובאותם ימים בשנות ה-60 אפילו אוברזון התחבר לנושא הזה והשתמש בפיליגרן הזה לאתר סמלת ערב מפוארת. את מדברת המון בספר על הקשר בין תרבות, גיאוגרפיה, אומנות ואופנה. את יכולה לתת דוגמאות לקשר הזה שבאו לידי ביטוי בעיצובים השונים, דווקא בעיצובים הפופולריים שאנשים קנו והלכו איתם ברחוב? אני לא כל כך שמעתי מה שאת... אני אומרת שאת מדברת בספר הרבה מאוד על הקשר בין תרבות, בין גיאוגרפיה, בין אומנות, ואיך כל הדברים האלה נכנסים לעיצוב אופנה. את יכולה לתת לנו דוגמאות איך זה הגיע לבגדים שאנחנו הלכנו איתם ברחוב, הולכים איתם ברחוב עד היום? תראי, עד היום, למשל נושא המטבעות שהתייחסתי אליו קודם, רק לפני כשנתיים קסטרו הציג טוניקה עם מאותרת במטבעות, מפני שהדברים האלה שלנו בעצם, אנחנו מתחברים אליהם בצורה מאוד שורשית,
האופנאים בחול גם מאוד רואים בהם תבלין, משהו מיוחד משפר את הערך, נותן ערך מוסף לעיצובים, וכאשר הם עושים את זה, אז גם כאן נוטים להשתמש באותם אלמנטים, ובצורה יותר מתונה, בצורה יותר מעודנת, אבל כן. יש דבר כזה אופנה ישראלית, תמיד שואלים את השאלה הזו, ובכל זאת אני שואלת אותך שוב, יש דבר כזה אופנה ישראלית עם סממנים משלה, עם מוטיבים משלה, או שאנחנו רק מושפעים ממה שקורה בעולם? אז הסגנון הישראלי מקורי למעשה גובש ועוצב במסקית, ובהמשך גם על ידי רוז'י בן יוסף, שאנחנו ראינו, זה דגם של מסקית, בעיצובה של פיני לייטסטורף. באותה תקופה מאוד הייתה התייחסות לערכים תרבותיים ששולבו בדגמים, גם לאמנותיים, כמו שאנחנו רואים בתמונה הזו, ו... בפירוש יצרו סגנון ישראלי מקורי. והיום? כיום פחות, אבל עדיין אנחנו מוצאים פה ושם התייחסות, למשל לרקמה אתיופית. קארן אוברזון לאחרונה השתמשה ברקמה אתיופית בדגם שהיא יצרה בצורה מאוד מעניינת ומקורית, שממש מגיע לצלש על זה. וזה התייחסות בעצם לשורשים שלנו, למקבץ התרבויות שמאפיין את הארץ, וככה שפה ושם רואים את זה. גם ססון קדם משתמש באלמנטים בדואים בעבודות שלו. נכון, בגלימות שלו. בואי נחלק כרגע לפי עשורים את האופנה הישראלית. את יכולה לתת סימנים בכל עשור? תראי, האמת שהחלוקה לעשורים היא די מקבילה למה שקרה בחול. וזו בעצם הסיבה שאני לא חילקתי את הספר לעשורים, אלא לקטגוריות עיצוביות. כי אחרת, טוב, אז נדבר על שנות ה-40, אז כמובן שהם הושפעו מאוד מהמחסור כתוצאה ממלחמת העולם השנייה, והחציות היו קצרות וצרות, הכתפיים היו מרופדות, כי אנשים היו חלק מכוח העבודה, וזה נתן להם מראה יותר כוחני שעזר להשתלב בכוח העבודה. נורית, אומרים לי עכשיו באוזן שאנחנו ממש צריכות לסיים ואין לנו זמן לצערי לשמוע את כל ההתפתחות ההיסטורית, אבל בוודאי נוכל לקרוא אותה בספר המרתק שלך. אני חייבת לנצל את הזמן שנשארנו כדי לשאול אותך, איפה קנית את הדבר המעניין הזה שאת לובשת? שהוא מעניין יותר מהספר כולו לדעתי. דרך אגב, הוא מופיע בספר. אוקיי. הדבר הזה זה עיצוב של דורי צ'אנגרי, מעצבת ישראלית מקורית שמעצבת כל מיני עדיים יוצא דופן ומשווקת אותם בכל העולם. היא זוכה להצלחה רבה מאוד. מומלץ בחום, את אומרת. אוקיי. כן. ואת כל יתר עלילות האופנה הישראלית אפשר לקרוא בספר הזה, שהוא באמת שיכרון חושים בפני עצמו, אמנות האופנה בישראל. נורית בת יער, אני מאוד מודה לך שבאת אלינו היום. תודה רבה לך. תודה רבה, להתראות. ביי ביי. להתראות. אנחנו חוזרים לענייני הפסטיבלים. פסטיבל תיאטרון נטו להצגות יחיד נפתח היום בנמל יפו של...